מסגר, לפני זה בראשון לציון, והיום אנחנו נדבר על הפנדר, סטרטוקסטר, הנדריקס סיגניצ'ר. מה מאפיין את הגיטרה הזאת? הרבה דברים. ראשית, כל המוזה של ג'ימי הנדריקס, צבע הלבן, פיקאפים, קסטום 65, גשר 6 ברגים, וינטג', צוואר מייפל, ראש הפוך, שנותן לנו תדרים מאוד מאוד יפים, סאונד מאלף, גוף אלדר, נק פלייט של הנדריקס, אותנטיק. בוא נשמע אותה קצת. Overdrive.